במקצועיות, בחדשנות, באיכות ובבטיחות. המחלקה לכירורגיית ילדים ונוער, כאן בשבילנו. כשילדים מגיעים לטיפול רפואי, מה מפחיד אותם? בעצם כל דבר. לילדים בהתחלה הכל נראה גדול ומפחיד. הילדים מגיעים אלינו למחלקה הרבה פעמים עם חוסר נעימות בגוף וכאב אמיתי. אנחנו מאמינים שהתפקיד שלנו כבית חולים הוא להזכיר לילד שגם כשהוא כאן אצלנו, העולם שבחוץ לא שוכח אותו. לשמור כמה שאפשר על שגרה, כי הילדות של הילד לא נפסקת וממשיכה. אתה עדיין יכול ללמוד בכיתה, לשתף ולהכיר ילדים אחרים בני גילך. לחוות חוויות חדשות, להגיע להישגים, וכמובן לצחוק. במחלקה שלנו צוות נהדר, עם מסורת ארוכה של התמחות בילדים ובני נוער מגיל 0 עד 18. אנו גאים להיות המחלקה הציבורית הגדולה והמובילה בצפון. אנחנו רוצים להודות לכם על שבחרתם בנו ונעשה הכל. שתשובו הביתה בהקדם, בריאים, בשלום, רפואה שלמה. כבוד, הקשבה, שקיפות ואיכות. המחלקה לכירורגיית ילדים ונוער, תמיד כאן למעננו.